עם אודם כזה זה בטוח הרי שיהיה לי אודם על השיניים מתישהו בסרטון הזה. So let's just get that out there. אם יהיה לי אודם על השיניים, אני אומרת כבר מראש, אני יודעת שיש לי אודם על השיניים. תינוקת, אמבולנסים, מתישהו אני אוכל לצלם בבית הזה. אז מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז כן, יש לי שיער חדש ואני מועדת בו, ואם אתם רוצים לראות קצת על הטיפול שעשיתי ועל החוויה שלי במספרה שהייתה ממש כיפית ומדהימה, יש לי ולוג שלם. למי שעוד לא יודעת, יש לי ערוץ שני של סרטוני מאחורי הקלעים של החיים שלנו, קוראים לערוץ Behind the Backsheets. אני יודעת שיש הרבה שעדיין לא יודעים את זה, אז אני רק אומרת, יש לי עוד ערוץ, קוראים לו Behind the Backsheets, למטה יש קישור אליו תמיד, אם מעניין אתכם להכיר אותי קצת מעבר, וגם את בעלי, עידן, וגם את הבנות שלי, ליה ואריה, וכמובן גם את ג'אנגו, הכלב. אז קודם כל תודה רבה על הפידבק שלכם, שאתם באמת, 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 באמת אומרים לי שזה בסדר, הסרטונים שלי, ושהכל בסדר, ושאני לא צריכה לדאוג, ושאתם איתי, ואתם מבינות שאני כרגע עוברת תקופה קצת יותר עמוסה בחיים שלי, ואני באמת באמת מעריכה את זה המון. אז אני החלטתי קצת לשבור את הנהלים ולעשות סרטון שהוא כל כך מבוקש. אני חושבת ש3 שנים בערך מבקשים ממני לעשות סרטון כזה, ואני אף פעם לא התחברתי כאילו לסוג סרטונים האלה של קולקציית האודמים שלי, קולקציית האיפור שלי, כי אמרתי לכם בעבר, אני חושבת שיש בזה משהו, זה קצת מעביר מסר של כאילו צריך שיהיה לי הרבה הרבה איפור. ואני קצת שוברת את הנהלים, את הכללים שלי היום, וחשבתי שבמקום פשוט לעשות סרטון קולקציית האודמים שלי, חשבתי שאני אקח את זה למקום קצת יותר של המלצה. אז אני אראה לכם היום את אוסף האודמים שלי ממק, שזה זה, ואני יודעת, זה מטורף. אני באמת לא מנסה להשוויץ כאן, לא חושבת שמישהי צריכה את הכמות הזו של אודמים שיש לי. אגב, המתקן, אם מעניין אתכם, זה מתקן ממש יפה שכזה מסתובב, ויש כאן באמת המון מקום לאודמים. זה ממותג שקוראים לה Zara Beauty, הזמנתי את זה באינטרנט, אני אשאיר למטה לזה קישור, אם מעניין אתכם, או את השם לפחות של המותג הזה. זה לא היה דבר זול, ואם אתם שואלים אותי את האמת, אני חושבת שזה קצת יקר מדי, וקצת מיותר, אבל בסדר, זה יפה, יש בזה קטע. לי יש הרבה אודמים של מק, גם בגלל שאני באמת אוספת אודמים של מק מגיל מאוד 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 צעיר. מק זה מותג שאני מלא שנים אוהבת, עוד מקנדה, אתם יודעות את זה. ומעבר לזה אני גם עבדתי במק, ובתור עובדת במק אני קיבלתי 70% הנחה בתור עובדת, ועם הזמן כל פעם קניתי עוד אודם, עוד אודם, עוד אודם, וככה בעצם יש לי את הקולקציה המטורפת. הרבה גם קיבלתי מהחברה בתור בלוגרית להתנסות, הרבה קיבלתי מתנה מהחברה בזמן שעבדתי שם, אז לא הכל קניתי, ובטח שלא במחיר השלם. אני רק חייבת להגיד את זה, שלא תחשבו שאני עד כדי כך מטורפת. אז כמו שאמרתי, במקום פשוט לשבת כאן ולהראות לכם את האוסף, כי אני חושבת שגם הסרטון הזה יהיה ממש ארוך אם אני אשב ואני אראה לכם סוואצ'ים על כל אודם, חשבתי שקודם כל אני אתן לכם קצת סקירה על האודמים כולו, כאילו, כי אני יודעת שיש הרבה מרקמים ולא כולם יודעים מה ההבדל. וגם אמרתי, אני אבחר כאילו את ה-best of, את השפתונים הכי מומלצים שלי ולמה אני אוהבת אותם. אולי אני אראה לכם כמה שאני פחות אוהבת, למרות שאין הרבה כאלה במק, בואו נגיד את האמת. אז זהו, אוקיי. מי שלא מכירה ואין לה עדיין אודם של מק, ובחיים לא היה לה, אז יש ריח לאודמים של מק של קצת וניל עדין כזה, שמאוד מאוד נוסטלגי, אפשר להגיד. כל מי שממש חווה את איפור כזה מזהה את הריח. אני ממרחקים יכולה להריח אודם של מק, ואגב, בגלל שאני גם באמת פנאטית לאודמים של מק כבר כל כך הרבה שנים, אני יכולה להסתכל על מישהי ולהגיד לה בדיוק איזה גוון יש לה על השפתיים. אני פסיכית, אני לא נורמלית, I know. אז בואו נתחיל קודם כל קצת על המרקמים. אז כשאתם בעצם מגיעים לחנות של מק, יש סטנד ענק של מלא מלא שפתונים, אני חושבת שיש משהו כמו 150-200 גוונים, ובעצם ההבדל בין כולם זה לא רק הגוון עצמו, אלא גם המרקם. אז יש מרקם שקוראים לו, בוא נתחיל קודם כל עם Luster. Let's find a Luster. גוון Capricious, Luster. Luster זה בעצם אומר שהוא לחוטי והוא חצי שקוף.
אפשר באמת לראות את זה על היד, הוא לא מאוד אטום, הוא לא מאוד מאוד פיגמנטי, אפשר לראות שהוא לחוטי. ואם אתם מסתכלים על האודם מלמטה, אפשר לראות שכתוב בקטן Luster, ואז Capricious, שזה בעצם השם של הגוון, אם הדבר הזה יעשה לי פוקוס. ומתחת יש A33 או משהו כזה, 53. ה-A53 הזה לא אומר כלום, זה בעצם בבאץ' מתי ייצרו את זה. אז אני יודעת שבתור מישהי שעבדה במק, הרבה פעמים אנשים באים ואומרים, אני רוצה גוון A53, אז לא, אין דבר כזה, זה משתנה. אתם בעצם מחפשים את שם הגוון שהוא Capricious, והמרקם, הטקסטורה של האודם, או הגימור אפשר להגיד, זה Luster. אוקיי, אני רק אומרת, אז זה גוון Capricious, שהוא גוון ממש ממש יפה, והוא חצי שקוף ומאוד מאוד טבעי. כשמשהו חצי שקוף, אז יראה יותר טבעי או עדין על השפתיים. אז זה Luster. יש גם Cream Sheen, שאחד הקרים שינים הידועים ואהובים, זה הגוון הזה, Cream Cup. כל הקטע של Cream Sheen זה שהוא בעצם אטום יותר, יותר פיגמנטי, אבל מאוד מאוד לחוטי. אז מי שככה אוהבת גוונים באמת לחוטיים ונעימים על השפתיים, אתם מאוד אוהבו את הקרים שין, והגוון הזה, קרים קאפ, הוא ממש ממש יפה, זה ורוד, בייבי, עדין, מאוד מאוד אהוב, כמעט כולם מתים על הגוון הזה. המרקם הבא שיש לנו זה מרקם שקוראים לו Amplified. Amplified, כמו שהשם קצת אומר, זה שהוא עוד יותר אטום ועוד יותר פיגמנטי. אז אפשר לראות שבאמת בין שלושתם זה הכי פיגמנטי ואטום. הוא עדיין לחוטי, אבל לא לחוטי כמו Cream Sheen. Cream Sheen ממש יש לו מרקם קרמי. זה לא מת, הוא לחוטי, אבל לא כמו Cream Sheen. משהו כאילו קצת פחות לחוטי, אבל הרבה יותר אטום ופיגמנטי. לגוון הזה קוראים Blankety, זה אחד הגוונים האהובים עליי. זה מינוד מוב, חומי, קצת ורדרד, מאוד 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 יפה לבהירות כמוני, אחד הנודים האהובים עליי לבהירות. יש גם, וזה גם אחד הגוונים האהובים עליי, במקרה אני ככה בחרתי את כולם. אגב, אם מעניין אתכם למה כל השמות מתחילות כזה ב-A, B ו-C, מה שהראיתי בינתיים זה כי הסדר בתוך המתקן שלי זה לפי ה-A-B-C, לפי ה-A-B-C עשיתי, אז כרגע אני בצד אחד, אז הכל כזה דומה ב-A-B-C, אז אנחנו ב-B. Brave, זה מרקם סאטן או סאטן, ואני אשים את זה כאן מתחת, ואפשר לראות שהוא עוד יותר אטום, עוד יותר פיגמנטי, ואפילו פחות לחוטי מגם Amplified. אז הוא כמעט מת, זה באמת סאטן, זה אומר שהוא בין לבין, אבל הוא כבר יותר מתקרב למת, והוא גם הרבה יותר עמיד משלושתם בגלל שהוא כבר יותר מתקרב למת. כלל שאני בטוחה שרוב הצופות שלי כבר יודעות, זה כמה שמשהו יבש יותר או מת יותר, הוא יהיה יותר עמיד. אז זה כבר מביא אותי למרקם הבא, שזה באמת גוון מרקם מת, והגוון הזה זה קנדי ים ים, אחד הגוונים הכי מפורסמים של מק, והרבה פעמים הוא סולד אאוט וקשה להשיג אותו. גוון מאוד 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 זועק, והמרקם מת הוא בעצם מט מן הסתם ואטום. כל המטים של מק הם אטומים, ואני חושבת שזו החלטה נכונה, כי מט בחצי אטום או חצי שקוף לאו דווקא יראה טוב. אז הגוון הזה, קנדי ים ים, זה גוון היסטרי, אבל לא מאוד לביש. מי שככה מאוד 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 אוהב את איפור ולעשות דברים מוגזמים תאהב את זה, אבל באמת אין ספק שאחד הגוונים הפחות לבישים, ואני כמעט ולא נוגעת בו, למרות שהוא מהמם. פחות לביש. מעבר למט יש גם מרקם סוג של חדש במק שקוראים לו רטרומט. אז תמיד היה גוון רובי וו שהיה רטרומט, ומאז מק גם הוציאו עוד גוונים באותו מרקם. אחד מהם זה מה שעליי היום והוא מהמם, קוראים לו All Fired Up, כמו שאפשר לראות, ובעצם אלה מאוד מאוד פיגמנטים ומאוד מאוד מאוד מתים. זה בעצם הרטרומטים הם עוד יותר יבשים, הם ממש כמו כתיפה, מייבשים את השפתיים, אבל סופר עמידים ונראים מהמם. אני מתה עליהם, פשוט אם משתמשים בדברים יותר יבשים, אז אני דואגת לעשות פילינג בסוף היום, להשתמש בדברים לחוטיים בסוף היום לפני שאני הולכת לישון כדי להחזיר את הלחות, אבל הם עמידים בטירוף, אטומים ונורא נורא יפים על השפתיים. עוד מרקם שיש לנו זה Frost, שזה מרקם שאני אישית פחות אוהבת, וזה גוון בומשל. פרוסט זה בעצם, כמו שהשם אומר, יש בו מין סוג של פרוסט, סוג של שימר. הם לא מאוד מאוד עמידים,
אבל השימר הזה בעצם מה שקורה, וזה הסיבה שאני פחות אוהבת את המרקם הזה, זה שהגוון עצמו נעלם מהשפתיים, ואז השימר הזה, כאילו סוג של נצנוץ, בדרך כלל או כסוף או בגוון זהב, זה נשאר על השפתיים וממש ממש מייבש את השפתיים. אז אני פחות אוהבת את המרקם פרוסט, אבל אין ספק שעדיין יש גוונים יפים, אפשר לראות שזה נראה כמעט מטלי אפילו. המרקם האחרון קוראים לו גלייז, ואני צריכה למצוא משהו במרקם הזה, כי הוא לא מאוד מאוד נפוץ. אני חושבת שהיחיד במרקם גלייז שיש לי, זה הגוון הזה שקוראים לו היו, ואני ארשום למטה בקופסת המידע, אני יודעת שאני אומרת את הכל במפתח האנגלוסקסי שלי, אז אולי אתם לא כל כך מבינים או שומעים בדיוק איך שאני אומרת את זה, אז אני אשאר אותם בדיוק בסדר שאמרתי אותם גם למטה בקופסת המידע. זה גלייז, שהוא גם... וואו, איך אני אגיד את זה? זה כמו מרקם אולחותי, אבל הוא... אפשר להגיד שהוא פשוט לחותי, אבל פחות אטום מקרים שין. הוא מזכיר מאוד את לסטר, אבל יש לו קצת את הברק הזה כמו שיש של פרוסט. הוא משהו בין לבין. זה מרקם שאין הרבה ממנו במק. אני חושבת שיש משהו כמו 5 או 6 גוונים במרקם הזה. אני חושבת שגם ג'ל הוא גלייז או פרוסט, לא זוכרת, לא משנה. אז אלה בעצם כל המרקמים של השפתונים הרגילים הקלאסיים. ויש גם כמובן את הסדרה המינרלית שיש לי כאן. הסדרה של המינרלים זה גוון שקוראים לו לקס נטרל, שזה גם נוד מהמם. ואלה פשוט לחוטיים ומאוד מאוד מאוד אטומים, והם עמידים יותר מכל שאר הלחוטיים הייתי אומרת, והם עשירים יותר במינרלים, קצת יותר נעימים על השפתיים, מגיעים באריזה קצת יותר יוקרתית ויפה. זהו בגדול. עכשיו יש כמובן את כל אלה שבליין הרגיל שהם נראים ככה באריזה הקלאסית, ויש את כל הוויבה גלאמס שהם מגיעים ככה באריזה הקלאסית רק עם פס אדום ורוד כזה. כל המחירות מהסדרה הזו, הכל בעצם הולך לתרומה, לקרן HIV ו-AIDS של מק, אז זה גם מעשה טוב. וגם, מן הסתם, יש לנו את הקולקציות המתחלפות, אז סתם אני אראה לכם דוגמאות שיש לי כאן. זה מסינדרלה, זה מארצ'י, זה מ... איך קראו לזה? פיבר, משהו חם, קיץ, לא זוכרת. וגם יש לי גם עוד איזה קולקציה, זאת אומרת, זה מגיע קצת באריזה שונה, אבל גם כאן אם תסתכלו טוב, אתם תראו מרקם ושם של גוון. אז תמיד שימו לב למרקם, למשל זה סטן. אז עכשיו שדיברתי קצת על המרקמים, אני אתן לכם כמה המלצות לגוונים שאני מאוד מאוד אוהבת, אני אישית. מן הסתם גוון זה משהו שמשתנה, אולי אני אוהב את זה, אולי את אוהבי את זה, יכול להיות שאת לא תאהבי את המרקם שאני ממליצה עליו. אני למשל מאוד אוהבת שפתונים שהם מתים ואטומים, תמיד אני כאילו עושה גרביטציה לכיוון הזה. יש נשים ששונות את התחושה של מת על השפתיים, יש נשים ששונות את המראה של מבריק, הן שונות גלוסים, אז כל אחת היא באמת שונה גם בגוון וגם במרקם, אבל אני אראה לכם באמת את הגוונים הכי... שימושיים הכי אהובים עליי אפשר להגיד. אז מן הסתם יש לנו את Russian Red, איך לא? Russian Red זה במרקם מט. אני עכשיו אעשה את הכל פה על היד, רגע אני אוריד את השעון בשביל להראות לכם. תראו עכשיו מה עשיתי לשעון, כל הכבודה שלי, טוב אחר כך ננקה. אז יש לנו את Russian Red, אדום שהוא די ניטרלי, הוא קלאסי, הוא אטום, זה באמת האדום הכי קלאסי שיש, הוא לא חם מדי, הוא לא קר מדי, הוא פשוט מושלם, הוא נראה טוב, באמת, על כל גווני האור. Russian Red, קלאסי ומאמן. אחד הגוונים אהובים עליי, והוא אפשר לראות שהוא באמת אהוב, למראה הקצת 90's הזה, קצת רטרו, ובאמת באמת גוון מושלם על גווני אור כהים יותר ועל בוגרות יותר. הרבה מאופרות שלי שיש להם גוון אור כהה, והן מחפשות משהו שיראה פשוט טבעי, אז זה גוון נהדר, קוראים לו ספייס, אפשר לראות שיש בו קצת קטמטמות, אבל הוא לא צהוב מדי, אז הוא באמת יפה, הוא מצטלם יפה, זה במרקם סטן, ממש ממש גוון מוצלח ושנים אני משתמשת בו. חולה על ויבה גלם 5, זה אתם כבר יודעות, אחד
שפתונים באמת הלבישים והיומיומיים הטובים, בגלל שהמרקם שלו הוא לסטר, כמו שאמרתי, הוא חצי שקוף, אז אפשר לראות שזה גוון פשוט קצת מזכיר לי האמת את Girl Abroad בגוון, אולי קצת יותר חם, אבל קצת מזכיר כזה את Girl Abroad בזה שזה גוון שפשוט מחמיא לכולם, אבל הוא שקפקף, הוא לא אטום כמו Girl Abroad, ולכן אני חושבת שאם מישהי רוצה ככה לעשות מעשה טוב ולתרום ולקנות גוון שהוא סופר לביש כזה לזרוק בתיק ולא צריך מראה אפילו, Viva Glam 5, חולה על Viva Glam 5. אני מתה על הרואין, זה גוון באמת מיוחד, הוא במרקם מט, זה סגול מושלם, מהמם, אפשר לראות שכל הסוואצ'ים כאן הם נהדרים, אין כאן פסים, אין כאן גושים, מאוד מאוד אחיד, הרואין, אם את מחפשת משהו קר ומשוגע, גוון היסטרי ואין כל כך דופים בשבילו בשוק. עוד גוון שאני מתה עליו זה קרים שין, קוראים לזה הנג-אפ, זה גוון בורדו יין, מהמם, בסתיו, בחורף, קצת פחות קיצי לעכשיו, אבל לא נורא, תראו זה גוון מושלם, וזה קרימשין, אז מי שבאמת אוהבת את המראה הבורדו החזק הזה, אבל היא לא אוהבת מטים ודברים שמייבשים, אז הנג-אפ, גוון מהמם, גורם לשיניים שלכם לראות סופר לבנות. עוד גוון שמאוד מאוד לביש וכזה, אני חושבת שכשעבדתי במק, מכרתי הכי הרבה מהגוון הזה, כי כולם אוהבים אותו, הוא גם קרימשין, ככה שהוא באמת נעים על, על השפתיים ולחוטי, קוראים לו מודסטי, ואני מאבדת כאן קצת את השמש, אז הגוונים קצת משתנים תוך כדי צילום, אבל אתם תראו, תכף השמש תחזור, אתם תראו את זה שוב. גוון שהייתי אומרת שגם מזכיר לי קצת את Girl Abroad בטבעיות שלו, אבל הרבה יותר חום, אז הרבה פחות ורוד. אז גם, בנות שמוצאות שהן לא אוהבות דברים שקצת יותר ורודים עליהן, אוהבים את החום יותר, מודסטי, חולה עליו, מתה עליו גם על עצמי. אחד הגוונים הבאמת יותר מעניינים שיש למק זה O, פשוט O, ככה קוראים לו, וזה Frost, והוא באמת באמת גוון מיוחד, הוא נראה כאן מה זה מכוער, אני יודעת, אתם אומרים, מה זה החום הזה עם, עם הפרוסט הזהב הזה, תראו איזה מושלם הוא. גוון באמת מיוחד, מעניין, הוא נראה מושלם על קירות אור. אני חייבת להגיד לכם, אתיופיות, תימניות, באמת בנות שהן באמת באמת קירות, מושלם, אני משתמשת בזה ים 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 ביפורי ערב, הוא מהמם. פדיחות להראות לכם את כל האודמים שלי בסרטון הזה, כי תראו, מרוב שאני אוהבת אותם, הם כולם כאילו גמורים. גוון באמת מושלם לקיץ, הוא קרימשין, אז הוא נעים על השפתיים, הוא כתום, אז הוא באמת, אני לא יודעת איך להסביר, הוא פשוט חי, הוא לא קורל, אבל הוא כתום חי, הוא לא מת, הוא לא כהה, מהמם, אם את אוהבת דברים כתומים, ravishing קוראים לו, והוא מהמם, אני משתמש בזה ים על קלות, קלות שרוצות משהו טבעי על השפתיים, אבל לא ורוד מדי, אפשר להגיד, אז הוא באמת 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 מהמם, ravishing, מושלם. תראו, לא סתם בתעשייה מאוד מאוד אוהבים את האודמים של מק, תראו איזה סוואצ'ים באמת יפים, איך הכל נראה ככה אחיד ואטום, אני חולה על האודמים האלה, הם באמת מהממים, ומן הסתם הגוון, המגוון של הגוונים מטורף. אולי ברגע הזה אני כבר אראה לכם כמה שאני אישית פחות אוהבת, שקצת פחות עובדים בשבילי, אז קוסטה שיק, למרות שהוא כמעט נגמר, אני אשים אותו ליד ravishing, בעיניי הוא פשוט זוהק יותר, עליי הוא פחות עובד, אני חייבת להגיד שעל כאות אור הוא מטורף, הוא היסטרי, המרקם שלו הוא גם פרוסט, אז יכול להיות אחת הסיבות שגם אני פחות אוהבת אותו, כי אמרתי לכם אני פחות אוהבת פרוסטים, אבל הוא סופר עמיד במקרה הזה, פרוסט באמת, אני יודעת שהגוון הזה ממש ממש עמיד, כאות אור מתות עליו, הוא פשוט נראה זועק וקיצי עליכן, אז אני אישית פחות אוהבת אותו אבל. סייבר זה גם גוון שאני קצת פחות אוהבת, הוא פחות מוצלח בעיניי, הוא סטן, אפשר לראות שהוא הסוואץ שלו, לא, כאילו הוא בסדר, הוא לא מושלם, הרבה זמן על השפתיים הוא מתחיל לראות כזה, להתקלף ולא לראות, אני לא יודעת איך להסביר את זה, הוא פשוט, הוא לא יושב כל כך טוב על השפתיים בעיניי, ומי שמחפשת משהו כזה ממש ממש כהה וומפי, אני חושבת שיש אופציות יותר טובות היום בשוק, אז סייבר, אני קצת פחות
בקטע, יש פה עוד אחד גם, Dangerous זה גוון מהמם. וואו, שכחתי להראות לכם אותו. הוא רטרומט, זה כתום, סופר סופר פיגמנטי, כמו אש על השפתיים. Lady Danger גם גוון מהמם, אבל מן הסתם אני לא יכולה להראות לכם את כולם, אבל זה באמת גוון מושלם ומיוחד. יש את הגוון רויאל, מאט רויאל, שהראיתי את זה באחד המדריכי איפור שלי. גם כאן אני חושבת שקצת פחות מוצלח, כי הסוואץ שלו אפשר לראות לא מושלם, וגם על השפתיים הוא לא מאט. קוראים לו מאט, אבל הוא לא מאט. אם הייתי צריכה להגדיר אותו, הייתי מגדירה אותו כנראה סטן, ואני חושבת שכמו שאמרתי, גוונים כאלה שהם רוצים איזשהו סטייטמנט, הם חייבים להיות מאטים. אז זה גוון קצת פחות מוצלח בעיניי. גוון חדש, שעוד לא יצא לי באמת לעשות עם זה משהו, אבל הוא היסטרי, קוראים לו אינסטיגייטר, וזה גוון מאט, מרקם מאט. תראו איזה מהמם הגוון הזה. אין ספק שהוא יותר חורפי, בחורף אני אעשה איתו דברים, אבל זה גוון חדש, קשה קצת להשיג אותו, הוא מושלם, הוא מהמם, אני סופר מתרגשת באמת לעשות עם זה דברים. Steady Going, גוון שאני קצת פחות אוהבת, זה מהרטרומטים, ובעיניי הוא קצת ורוד מדי, נראה קצת מסטיקי, קר מדי, אני לא מאוד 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 אוהבת את הגוון. אני מעדיפה את סנוב, שהוא דומה לו, אבל הוא פשוט יושב יותר טוב על הפנים, על השפתיים לפחות אצלי. אני יכולה לשבת כאן כל היום, כל היום ממש, ולדבר איתכם על כל הגוונים. הגוון האהוב עליי, סירופ, אני לא מוצאת אותו פה, ואני חושבת שזה בגלל שהוא פשוט במגירה שלי בחדר, אבל מי שמכירה אותי הרבה זמן יודעת שסירופ זה באמת אחד הגוונים האהובים. רבל זה גוון ממש ממש אהוב, זה במרקם סטן. בואו נראה לכם אותו כאן. רגע, הוא בדיוק על המפרק שלי. גוון מושלם, ברי, כזה פטל. נראה טוב על כולם, אני מנסה למצוא פה גוונים שאני פחות אוהבת וקשה נורא לעשות את זה. מאק רד, איך לא דיברתי על מאק רד? הייתי אומרת שזה האדום הקלאסי, המושלם, תראו איזה סוואץ' היסטרי יש עם מאק רד. איך הייתי משווה את מאק רד ל-All Fired Up? הייתי אומרת שהם ממש ממש דומים בגוון, רק ההבדל הוא במרקם, זה סטן ומה שעליי הוא רטרומט. אבל בגוון הם ממש ממש דומים, גם מבחינת איכות ואטימות והכל. נראה לי שנפסיק כאן, כי באמת אני יכולה לשבת כאן כל היום ולראות לכם סוואצ'ים של עוד כל מיני, אבל מן הסתם יש כאלה שהם יותר מוצלחים, פחות מוצלחים. אני אישית פחות אוהבת, פחות מתחברת לכל הגוונים האלה שהם חצי שקופים. אני אוהבת אדמים שרואים אותם. אני רק אראה לכם דוגמה אחרונה. זו דוגמה שאני פחות אוהבת. אני יודעת שיש בנות שמתות על זה, מתות על אדמים כאלה. זה לוסטר וקוראים לגוון שי שיין. הגוון ממש ממש יפה, הכל טוב, אבל כאילו תראו, הוא לא מאוד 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 בולט. אני מקווה שאתם רואים את זה. הוא חצי שקוף כמו שאמרתי, וכאילו אני אחת שאם אני שמה כבר אודם אני רוצה שממש ממש יראו אותו, זה כמעט ולא רואים על השפתיים. אז מן הסתם זה תלוי לסגנון איפור שאת אוהבת, לסגנון חיים שלך, אולי לגיל שלך, אולי אם את צעירה אז כל אלה קצת פחות זורמים עלייך, אז אולי כן הייתי הולכת יותר לכיוון של לסטר. אבל כאילו אני אומרת, אם אני כבר מוציאה 90 שקלים על אודם, אני רוצה שזה יהיה אודם שיראו, כאילו על אודמים שהם כאילו יותר חצי שקופים, יותר טבעיים. אני אישית פחות רואה את הסיבה להוציא הרבה כסף, שם אפשר אולי דווקא ללכת על זולים יותר, אבל אם רוצים באמת להשקיע ב-90 שקלים על גוון, אני הייתי ממליצה יותר על הגוונים הזועקים עם נוכחות, שעמידים, שהם כאילו וואו, כמו משל השפתיים שלי היום. באמת אפשר לראות שבקושי התאפרתי ורק שמתי את האודם וכבר הכל נראה כזה וואו, מובהר. אז אני מקווה שאהבתם את הסרטון, זה סרטון כאילו בסגנון קצת שונה ממה שאני בדרך כלל עושה. כרגע אני חייבת פשוט להתקלח ברמה כזאת כדי להוריד את כל זה, אבל באמת אפשר לראות איך שהגוונים הם באמת כאילו לא סתם מק ידועים בשביל האודמים שלהם. אז זהו, שיהיה לכולם אחלה יום, לא לשכוח להירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים. אוהבת אתכם, חג שמח, ניפגש בסרטון הבא. ביי!